כתוב בפרשה, בברכה של יעקב אבינו לדן, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, היא דן נחש עלי דרך שפונה לאורך, הנושך עקבי סוס. לכאורה, יש שאלה, איך יעקב אבינו מברך את דן ברכה שיהיה נחש? וכי זה ברכה להיות נחש? הנחש זה המסמל את כל התאומה של העולם. הנחש היה הרום מכל חיית השדה. מדוע יעקב אבינו מברך את דן, היא דן נחש עלי דרך שפונה לאורך? מברך אותו בברכה כפולה, גם נחש, גם שפיפון, שגם זה סוג של נחש. אבל העניין הוא, הכתוב בזוהר הקדוש, בפרשת בלק, כתוב שיעקב אבינו ברך את דן, שהוא יהיה הבחינה של יורד לבחינת הנחש ומכניע את הנחש. זאת אומרת ששבט דן קיבל ברכה גדולה מאוד. יעקב אבינו אומר לדן, תדע לך, השבט שלך, הנשמות מהשבט שלך במשך כל הדורות, יהיו הנשמות שירדו לעומק הירידות, לעומק הניסיונות והתאוות של העולם הזה, אבל בכוחם להכניע את זה. לכן, כל ניצוץ של שבט דן זה בחינת הירידה והכוח, אבל כל נשמה יהודית שיורדת את הירידות, צריכה לדעת, יש לה גם את הכוח להכניע את הקליפה. אבל כשאדם יורד את כל הירידות האלה, וזה לא בבחירה, זה רק ההנהגה שהקדוש ברוך הוא עושה, אבל כשאדם יורד את זה, יש לאדם בלבול דעת גדול מאוד. מה אפשר לעשות כנגד הבלבול דעת הגדול שאנחנו לא יודעים? כשאדם יורד ועובר את הבחינה של עידן נחש עלי דרך, עובר על האדם אין סוף בלבולים במקומות האלה. מה ההצעה שלנו? ההצעה שלנו זה ההתקשרות עם הצדיק האמת. כי הצדיק האמת יודע את הסודות האלה, הוא יודע שאנחנו צריכים לרדת כדי לברר, ואז הוא מאיר לנו, מהמקום שלו הוא מאיר לנו את ההצעה ואת הדרך ונותן לנו כוח להחזיק מעמד. ועל זה נאמר שבשעה שיעקב אבינו, בהולדה של יעקב ועשיו, כתוב על יעקב וידו אוחזת בעקב עשיו. עשיו זה הגלות האחרונה, זה העקבית הדמשיכה, ידו של יעקב אבינו תופסת שם, ידו, אל תקרא ידו אלא יודו, זה מרמז על חוכמת הצדיק, כך אומר הזוהר הקדוש, מרמז על הדעת ועל העצה והחוכמה של הצדיק שמירה לה עקביים אל הנשמות שלנו בדור הזה, שאנחנו נמצאים בתוך עומק הבירורים, יורדת העצה והדעת וההתחזקות של הצדיק להאיר לנו איך אנחנו מחזיקים מעמד. והעיקר והיסוד הגדול זה לא להתייאש מכל מה שעובר עלינו ולהמשיך לצעוק ולהמשיך להתקשרות עם הצדיק, ועל ידי זה נעשים כל הבירורים. שבת שלום.